אז קודם כל, ערב טוב לכולן, ואני שמחה ש... זה הסוף, לא ההתחלה. כן, זהו, אנחנו... לאט ובטוח. כן. אז אני שמחה שאתם מצטרפות אלינו היום. כמו שאתן יודעות, בגישה שלי אנחנו מאמינים שאנחנו יותר ממועדון כדורסל, וחלק מהחובה שלנו היא גם לתת ערכים חינוכיים וגם ערכים לימודיים, וזה משהו שאנחנו מציינים גם שנה שעברה ציינו, ואנחנו בעצם עושים את זה מסורת. והנושא שהשנה בחרתי, מאחר ואנחנו לא יכולים לעשות זיכרון בסלון כמו בשנה הקודמת, בחרתי שנדבר על ספורטאים בשואה. קצת על הספורט, קצת על הספורטאים, ובעצם משהו שהוא יותר קרוב אליכן. אם יש שאלות בדרך, כמובן אתן מוזמנות לשאול או לכתוב לי בצ'אט. וכל המטרה פה היא שאנחנו קצת נזכיר, נכבד, וכל אחת שאחרי זה תעשה את המחקר שלה, תקרא ותלמד עוד קצת, ונמשיך משם. אז על מה בעצם אנחנו הולכים לדבר היום? אנחנו הולכות לדבר בכללי קצת על תקופת השואה, להזכיר כל מיני נקודות חשובות, כי בעצם השואה זה תחום מאוד מאוד גדול. אנחנו הולכים לדבר על מלחמת העולם השנייה, נקודות עיקריות. אולימפיאדת ברלין, שהתקיימה ב-1936 והייתה בעצם מהרגע שהתחילה, מ-1933 שהתחילה השואה, בעצם איכשהו הגרמנים המשיכו לשדר עסקים כרגיל, על אגודות ספורט יהודיות בשואה, ואיפה התקיימה פעילות בזמן השואה עצמה, ואנחנו נזכיר מספר ספורטאים ונציין את זכרם. אז, גם זה לא עובר, רגע, יופי. אז בעצם, כמו שתי נודעות, השואה הייתה שורת מעשי רצח עם ורדיפות שבוצעו כנגד היהודים, למרות שלא רק כנגד היהודים, החל מ-1933 עם עליית השלטון הנאצי בגרמניה, במהלך מלחמת העולם השנייה, ועד 1945. הפשעים האלה בוצעו לא רק על ידי הנאצים כמו שהיה נהוג לחשוב, על ידי בעלות בריתם, על ידי עוזריהם, שביניהם זה הפולנים, הצרפתים, ההולנדים, הבלגים, והרבה מאוד. תחילה בעצם הנאצים התנהגו כרגיל, בעצם הם עלו בצורה דמוקרטית לשלטון, התחילו לשנות את החוקים, עברו לדיקטטורה, והתחילו חוקים כנגד היהודים. ב-1939 גרמניה הנאצית הוציאה לפועל את הפתרון הסופי. כמה דברים בדרך, ב-1933 הנאצים פעלו לביטול זכויות היהודים. בעצם בתקופה הזאת החלו מקרי אלימות, פיזית, מילולית, גם היו כבר מקרי אלימות קיצונים שהובילו לרציחות, וחרם כלכלי כנגד היהודים. ב-9 למרץ 1933 היה הפוגרום הראשון שנערך בברלין, התקיים כנגד היהודים, ולאחר מכן, באותו חודש היו בהרבה ערים, בערים אחרות בגרמניה, ומהרגע הזה היהודים חוו באופן מתמיד הצקות ומקרי אלימות. ב-15 לספטמבר 1935, כולכן שמעתם את השם הזה, חוקקו חוקי נירנברג, בעצם הוציאו את היהודים מחוץ לחוק, שללו את אזרחותם, ומהרגע הזה המצב התחיל להיות קיצוני יותר. שאולי, אם אתה יכול להיות על השטק, זה יעזור לנו. כן, שמעת את הרעש מאחור. יופי, שמתי אותך על השטק, סורי. ב-1936, כל היהודים נדרשו על פי חוק להעביר את כל הרכוש שלהם לידי הגרמנים. גיל, גם אתה רגע, סורי על כל ההפרעות בנות. גם לי קשה קצת. ב-1936 היהודים נדרשו להעביר בעצם את כל הרכוש שלהם לידי הגרמנים, ובעצם המפלגה הנאצית השתלטה על הנכסים שלהם, על הרכוש, על המקרקעין, המפעלים וכו' וכו' וכו'. ב-1938 באוסטריה, חוקק חוק השמות, שבעצם אומר שבכל תעודת זהות של יהודי יתווסף שם, אם זה גבר זה ישראל, אם זו אישה זו שרה, על מנת שאפשר יהיה לבדל אותה מהחברה ולהבחין בהם. ובאותה שנה הוקמה גם הלשכה המרכזית להגירת יהודים בראשות אדולף אייכמן,
שבעצם אפילו לחצים ברוטליים, שזה אומר אלימות, כדי לגרש יהודים ולעזוב את אוסטריה. והמקרה הקיצוני, לפני שהתחילו בעצם את כל הגטאות והמחנות, זה בנובמבר 1938, בתשיעי ובעשירי, התרחשו אירועי ליל הבדולח. בעצם בערב זה, כמו שאתן יודעות, נופצו זכוכיות של בתים, של חלונות ראווה של חנויות של יהודים, בתי כנסת, נשרפו 250 בתי כנסת, עשרות יהודים הוכו, נשדדו, עשרות יהודים נרצחו, ובעצם 30 אלף יהודים נשלחו למחנה ריכוז כבר ברגע הזה. בעצם אי אפשר לדבר על השואה בלי להזכיר את מלחמת העולם השנייה, כי השואה הובילה למלחמת העולם השנייה. בתאריך הראשון לספטמבר 1939, עם פלישת גרמניה הנאצית לפולין, זה היה האקט שפתח את מלחמת העולם השנייה. לאחר מכן, הגרמנים פלשו להרבה מאוד מדינות באירופה, גם בחלק מאפריקה. המדינות שרובנו מזכירים שכך עזרו להם להקים איזושהי אימפריה, זה דנמרק, נורווגיה, הולנד, בלגיה, לוקסמבורג, אוסטריה, הונגריה, בעצם יצרו איזשהו תחום אחד גדול. מלחמת העולם השנייה הייתה המלחמה הגדולה ביותר והנוראית ביותר שידע האנושות, עם מספר חללים אסטרונומי. יש גם אנשים שסבורים שזה לא המספר המדויק 64.5 מיליון, אלא בעצם נהרגו 90 מיליון איש. בעצם זו המלחמה היחידה בעולם, עד היום שהייתה, שנעשה בשימוש בנשק גרעיני, בפצצות אטום. פעמיים ארצות הברית הטילה פצצות אטום, פעם אחת פצצת אורניום על העיר הירושימה, ופעם שנייה פצצת פלוטוניום על העיר נגסאקי, ואלה שתי הפעולות שבסוף הובילו את הכניעה של היפנים לארצות הברית ולסיום המלחמה. כמו שאמרנו, בעצם הגרמנים ניסו לשדר כל הזמן איזושהי חזות שהכל רגיל ואנחנו בעצם דמוקרטיים, והם קימו, הם התעקשו על אירוח אולימפיאדת ברלין. האולימפיאדה בעצם הייתה אמורה להתרחש ב-1916, אבל בגלל מלחמת העולם הראשונה היא בוטלה. אז הגרמנים בעצם אירחו את האולימפיאדה ב-1936, והם רצו בעצם להראות שהגזע הארי הוא המוביל, זה הגזע החזק, ובעצם השאיפה שלהם הייתה שהלבנים ינצחו כמה שיותר. למראית עין הם לא רצו לפגוע באולימפיאדה, ולכן הם אפשרו ליהודים ולשחורים לקחת חלק באולימפיאדה. הם השתמשו בזה לצורך העלאת המורל הפנים גרמני, כי בעצם בגרמניה שררה מצב כלכלי קשה מאוד, והגרמנים היו צריכים איזשהו חיזוק, למרות שכל ההבטחות של היטלר היו שהיהודים אשמים, והם התחילו איזשהם פעולות כנגד, זה עדיין לא עזר. בעצם זה גם האולימפיאדה הראשונה ששודרה בטלוויזיה, אפילו שזה היה במעגל סגור, וזו האולימפיאדה הראשונה שנערך בטורניר אולימפי בכדורסל. בחרתי לציין באולימפיאדה הזאת דווקא את האתלט ג'סי אוונס האפרו-אמריקאי, שזכה בארבע מדליות באולימפיאדה, כי בעצם בכל אחת מהניצחונות שלו הוא חייך לעבר היטלר לאחר מכן, ובעצם הוכיח את הטענה כנגד היטלר שהגזע הארי הוא לא מעל והגזעים האחרים הם לא נחותים. אחד המקרים הבולטים יותר היו בתחרות הקפיצה לרוחק במוקדמות, שבעצם הוא ניצח את הגרמני שהיה המוביל, שקראו לו לוץ לונג, וכמו שאתם רואים בתמונה פה למטה, גם בסוף לוץ סיים מקום שני, ג'סי מקום ראשון, השמיעו את ההמנון האמריקאי, ובזמן הזה לוץ הצדיע במוהל יד. היו הרבה מאוד טרום השואה, אגודות וספורטאים יהודיים ברחבי אירופה וברחבי העולם. אוקיי? כדי להבטיח את התקיימות של האולימפיאדה, בעצם הגרמנים היו צריכים להציג שהיהודים הם חלק מהעם הגרמני ועדיין הכל בסדר והם יכולים לקיים פעילויות כרגיל. אז בעצם הם אפשרו ליהודים להמשיך לעסוק בפעילויות ספורט, אבל בצורה מאוד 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 מסוימת.
בעצם אסור היה לאף אחד שהוא לא יהודי להשתתף בפעילויות ספורט של יהודים, לא להיות אפילו באולם או באצטדיון. אסור היה להם להתרבב, אפילו אם יהודים הזכירו את האולם למשל בשביל לקיים פעילות, אז אסור היה לאף אחד לבוא איתם במגע. כולל בבריכות ודברים כאלה. אתם רואות פה את הנתונים קצת על מה היה לפני. בעצם ב-1930, מי שמקשקשת בבקשה שתמחוק, תודה. בעצם ב-1938 הגיע הסוף של כל הפעילות ספורט הגרמנית. הדבר היחיד שקרה זה שבעצם הגרמנים לקחו את כל הספורטאים שהם אכלו, שהם מצאו, לגטו טרזינשטאט בצ'כיה. עכשיו, גטו טרזינשטאט, אף על פי השם גטו, הוא לא באמת היה גטו, והוא שימש בעצם כמחנה ריכוז, אבל הגרמנים, הנאצים, הציגו אותו כגטו, ובעצם הם כל הזמן הציגו לעולם את הגטו הזה, כאילו אנחנו שומרים על היהודים. אנחנו בעצם לא פוגעים בהם. בגטו הזה התרחשה פעילות רגילה. זאת אומרת, עדיין היהודים סבלו מרעב וחטפו מכות, וחלקם נשלחו למחנות עבודה ולמחנות השמדה, אבל בעצם בגטו הזה הגרמנים קיימו את התעמולה שלהם. הם בעצם הציגו כל הזמן ונתנו ליהודים לעשות מופעי תרבות ומשחקי כדורגל ולקיים פעילויות ספורט. בעצם על בסיס יומיומי התקיימו שיעורים לילדים. אבל כל זה עדיין לא מנע מכך שבעצם בזמן האכלוס בגטו היו למשל 15,000 ילדים, ובסופו שרדו רק 1,100. בליגה הזאת, בגטו הזה התקיים ליגת הרזין, שזה בעצם ליגת כדורגל ששילבה כל מיני קבוצות של יהודים, והם הציגו לעולם, אנחנו לא פוגעים ביהודים, והכל טוב, זה היה החזות, זה היה התעמולה שלהם כל הזמן. אנחנו לא פוגעים באף אחד, אנחנו נותנים להם, אנחנו רק רוצים שהם יהיו בינם לבין עצמם. וכל זה היה לצורכי תעמולה, וכמו שאנחנו יודעים, בסופו של דבר גם משם הרבה מאוד יהודים נשלחו למוות, וגם שם הרבה מאוד יהודים מתו. בחלק הבא של המצגת אנחנו קצת נדבר על יהודים שהיו בזמן השואה, קצת נזכיר אותם, חלקם נרצחו, חלקם שרדו. חשוב לי להגיד קודם כל שכמובן שאלה לא כל היהודים ספורטאים שהיו בשואה, היו אלפים עד מאות אלפים, אלה פשוט האנשים שאנחנו יודעים עליהם, אלה ספורטאים שהיו גם בסופו של דבר אלופי עולם, השתתפו באולימפיאדות, ואני חשבתי שזה הדרך שלנו הכי טובה לייצר איזשהו זיכרון ואיזשהו משהו שגם מתקשר אלינו. אז אנחנו מתחילים בעצם עם פרדי הירש, שהיה ספורטאי ואיש חינוך. הוא בעצם במהלך כל התקופה שלו בגטו, נתן שיעורי חינוך גופנים, אתם זוכרים, דיברנו על טרזינשטאט, הוא היה בגטו טרזינשטאט, והוא קיים שיעורים לילדים ופעילות, והקים את הליגה, והוא נרצח באושוויץ ב-1944. שלמה ארוך היה מתאגרף, הרבה מאוד מהספורטאים היהודים שהיו בשואה הוכרחו לבדר את הנאצים. השתמשו ביכולות שלהם כדי לשמש מופעי ראווה, בעצם הציגו לשלמה אופציה או שאתה נלחם ואתה מקבל אוכל, או שאתה בסוף תומה. שלמה שרד את הגטו ועלה לארץ ישראל. צירפתי פה את הספר, את הסרט שהוא מופיע בו, אתם יכולות לחפש, אני מאמינה שגם בערוץ הספורט ישדרו אותו. הוא נפטר ב-2009. אווה סקאלי, שחיינית יהודייה, שהייתה אלופה אולימפית, היא זכתה במדליית זהב באולימפיאדת הלסינקי ב-1952. בזמן השואה היא ברחה והתחבאה, ובסוף הצליחה להינצל. היא נפטרה לא מזמן, אם תשימו לב, היא נפטרה לפני חודש וחצי בגיל 92. אוטו הרשמן, יליד אוסטריה, שהיה בעצם גם יו"ר הוועד האולימפי האוסטרי, הוא השתתף בשני ענפים שונים באולימפיאדה, שזה משהו שהוא היסטורית כמעט ולא אפשרי, והוא נרצח בסוביבור ב-1942.
לילי חנוך, אתלטית גרמניה, השתתפה בכמה מקצים, פה אנחנו רואים תמונה שלה בהטלת כדור ברזל, אבל השתתפה בעוד מקצים אתלטים. אנחנו לא יודעים מה קרה, אנחנו רק יודעים שב-1942 יותר לא נמצאו הזכורים שלה, וכמובן גם היא לא נמצאה. אלפרד נקש היה שחיין, כמו שאתם רואים גם הוא נאלץ לבדר את הנאצים במלחמת העולם השנייה, הוא שרד את אושוויץ ונפטר ב-1983. יוליוס הירש היה היהודי הראשון ששחק בנבחרת גרמניה, עוד לפני עליית הנאצים. הוא היה חייל בצבא הגרמני במלחמת העולם הראשונה. הוא היה איש חינוך. הוא הקים גם כן בטרזנשטאט את הליגה, והעביר שיעורי ספורט לילדים ואלה מבוגרים. ב-1943 הוא נרצח באושוויץ. אמיל פרקש חי עד היום בחיפה, היה ספורטאי מצטיין בהתאמנות מכשירים, הוא היה צריך לעבוד במפעלים הגרמניים, שרד את השואה ועלה לארץ, עבד כאיש חינוך. עתידה פאצ'אוור, סייף, למרות שהוא ייצג את הונגריה באליפויות, זה לא עזר לו, והם עדיין שלחו אותו לנאצים, ובסוף הוא נשלח למחנה כפייה, ושם הוא נרצח, ב-1943. ויקטור פרץ, שהיה מתגרף, אלוף עולם, גם כן אולץ לשמש כשעשוע לנאצים, נורה במהלך צעדת המוות ב-1945, שזה ממש לקראת סוף המלחמה. ארוי קרפטי, מתאבק, יליד הונגריה, שימו לב שגם הוא זכה במדליה באולימפיאדת ברלין ב-1936. הוא נשלח למחנה כפייה, הוא הצליח לשרוד, ואחרי זה הוא נשאר בהונגריה, הוא לא עלה לארץ, הוא נפטר ב-1996. ואני רוצה לשתף אתכם בעוד ספורטאי שבחרתי לא להציג אותו במצגת. הספורטאי הזה הוא הספורטאי היחיד שאנחנו יודעים שהוא עסק בענף הכדורסל, וקראו לו רלף קליין, ואני מניחה שרובכן מכירות אותו. קליין נולד ב-1931 בברלין. הוא היגר עם משפחתו לבודפסט. אביו נרצח באושוויץ. קליין ביחד עם אמו, אחיו ואחותו, הוסתרו על ידי חסיד אומות העולם ראול וולנברג. ב-1951 רלף עלה ביחד עם משפחתו לארץ, והוא נחשב לאחד מגדולי מאמני הכדורסל בישראל ובאירופה בכל הזמנים, ובעל השפעה רבה על ענף הכדורסל. כמו שאתם יודעות, הוא היה גם שחקן שזכה עם מכבי תל אביב באליפויות וגביעים, גם כמאמן, הוא זכה אפילו עם הפועל תל אביב ב... תארים ישראלים, הוא היה מאמן בנבחרת ישראל, וזכה באין סוף תארים וכבוד, והיה מחנך, הוא הקים גם פנימיה בויצו, הדסים באבן יהודה, וכל פועלו היה בעצם למען הכדורסל ולמען הספורט, ואני מציעה לכולכן, אחרי זה לקרוא עליו וקצת לשמוע עליו מעבר. יש לנו עוד איזשהו סרטון שאני אשלח לכן אותו אחר כך בקבוצה, שתוכלו... לראות אותו, זה בעצם סרטון שעשו לפני כמה שנים, מירי נבו וערוץ הספורט, על ספורטאים בשואה, מאוד מרגש, מאוד מעניין. וזהו, אני אשמח לשמוע מכן אם יש דברים שהייתן רוצות לשתף, דברים שהייתן רוצות להגיד, אם יש איזושהי דרך שלכן שהיא ייחודית לזכור, להנציח. וזהו, תודה רבה לכן שבעצם הקשבתן ועזרתן לנו ככה קצת לציין את הערב הזה בדרך אחרת, ולא רק מול הטלוויזיה. וזהו, אז אם אתן רוצות קצת לדבר, אז אנחנו פה, גם אם אתן רוצות באופן פרטי. הזמן שלכן הוא שאנחנו פשוט יכולות... להמשיך אחר כך.
אני אשמח רק לציין שבעונה האחרונה יצא לנערות א' לשחק באולם על שם רלף קליין. באולם הספציפי הזה, בכניסה, במבואה שלו, יש הרבה מאוד תמונות של רלף, יש גם כמה מילים על פועלו. אני מאוד מקווה שיצא לכולכן לעבור ובמקרה איכשהו להגיע לאולם הזה. זה מקום שנבנה על שמו, באמת כל העבודה שהוא עשה למען כדורסל אנשים, בנוסף לזה, בנוסף לכל הדברים שהוא עשה ופעל למענם. פשוט מדהים לראות את זה. אוקיי, תודה רבה לתומר. אני אגיד לכן לילה טוב, ובאמת שכל אחת תמצא את הדרך הייחודית שלה ככה לזכור ולא לשכוח, כי עוד מעט גם לא יהיו את הניצולים שיספרו לנו, ואנחנו צריכים לעמוד חזק ולהגן על המורשת שלנו, ותמיד להמשיך ולספר הלאה. ערב טוב לכולן. ערב טוב. תודה. תודה, לילה טוב.